ضليت هان 6 ساعات من الآن، شو بدي أشوف؟ بتمنى ليش انك تشوف لانه بعرفش انك تضلك عايش ولا لا. ברוכים הבאים למקום הכי מסוכן היום בשטחים. המקום שהופך כמעט בכל לילה, כבר כמה שבועות, לזירת מלחמה קשה, מחנה הפליטים בלאטה. ايش هذا؟ هذا اطلاق النار السلطه. هذا اطلاق النار السلطه. זיו יצלם פה, תראה. כל זה יריות של הרשות הפלסטינית שנכנסת לכאן. من امتى هذا؟ اول امبارح. اول امبارح. ساعه الاشتباك الساعه 4 الصبح. من جان من عند السياره وتطلق النار هنا. התמונות האלו למשל צולמו לפני יומיים. 2,000 שוטרים חמושים, העילית של כוחות הביטחון הפלסטינים, נכנסו אל 3 מחנות פליטים במקביל. בלאטה שליד שכם היה היעד העיקרי. הם צרו על המחנה מכל הכיוונים. הקרבות נמשכו שעות, תושבים מבוהלים תיעדו ירי שכמותו לא נשמע כבר שנים. انت وصفت لي اللي صار قبل قويت امبارح هان كبلاك هوك داون. هذا الفيلم الامريكي اللي صار في صوماليا. ليه شو صار هان؟ يعني السلطة بدك تحكي إذا ما أطلقت نار علينا أطلقت 2 مليون شيكل رصاص بس. מטרתם לתפוס או לחסל בין היתר את האנשים האלו שאיתם אנחנו מדברים. حاتم انت خايف من الموت؟ لا احنا ما بنخافش الموت، احنا بندافع. هدول بدهم يقتلوك صح؟ احنا كل بلاطه مستهدف، مش حاتم لحاله، كل مخيم بلاطه مستهدف لهم، واي حدا كان يتحرك يتم اطلاق النار عليه. הסיפור של בלאטה הוא הסיפור של קרב הירושה הפלסטיני. ברשות הפלסטינית טוענים שאנשי מחנות הפליטים הם אנשיו של מוחמד דחלן, שנוא נפשו של אבו מאזן. ברשות חושדים כי נאמני דחלן נמצאים במחנות ומתכוננים ליום פקודה, לסייע לו להשתלט על הרשות. السلطة بتحكي انه انتو مؤيدي دحلان صح؟ إحنا طبعا لا مؤيدين دحلان. המקום הזה, מחנה הפליטים בלאטה, הוא מוקד העניין של השבועות האחרונים בשטחים. עיתונות פלסטינית לא מעזה להיכנס לכאן, חוששים מהאיומים של הרשות הפלסטינית. עימותים זולגים מכאן למחנות פליטים אחרים, כמו ג'נין, כמו אל-עמערי ברמאללה. והחשש בישראל הוא שהעימותים האלו שאנחנו רואים עכשיו, הם אולי תחילת הסוף של שלטונו של אבו מאזן כראש הרשות הפלסטינית. دحلان عضو بالمجلس التشريعي من خان يونس، من مخيم خان يونس، كل الاحترام له، بس احنا ما لنا علاقه فيه. מבוקשי המחנה מצידם טוענים איננו נגד הרשות, אבל הקרב בין מחנות הפליטים לבין הרשות הפלסטינית מאיים להידרדר. بجزء اللي بيصير هسه في بلاطة وفي مخيم جنين وفي العمعري والشرارة تبع إسكات أبو مازن. طريقه التعامل مع المخيمات مش راح تكون نهايتها كارثيه. جميع المخيمات احنا لاجئين واحنا مستهدفين من كنا من قبل الاحتلال، واليوم الاستهداف من ابناء جلدتنا اللي هي من الاجهزه الامنيه.